שלום לכם. כבר ראינו קודם משפט מועיל שנקרא משפט קנטור-שרדר-ברנשטיין. בואו נזכר מה הוא אומר. אם יש לי שתי קבוצות A, B, כך שיש לי פונקציה F מ-A אל B שהיא חד-חד-ערכית, ופונקציה G מ-B אל A שהיא חד-חד-ערכית, אז קיימת H מ-A אל B שהיא חד-חד-ערכית ועל. ההוכחה של המשפט הזה לא קלה לי עיכול, אבל היא לא מסובכת במיוחד. מצד שני, לראות אותה בלי שום אינטואיציה זה עסק לא נעים, ואני אף פעם לא הבנתי אותה ככה עד הסוף. וחבל, כי עם קצת אינטואיציה רואים שבסך הכל יש לנו פה את הפרק האחרון בסיפור המלון של הילברט. בואו נזכר בו. הפעם, בהתחלה, המלון יהיה ריק לגמרי, ותהיה לנו קבוצה גדולה בחוץ של אנשים שרוצה להשתכן בו. A תהיה קבוצת האנשים, ואילו B תהיה קבוצת החדרים במלון. עכשיו, מה המשמעות של הפונקציות F ו-G? שתיהן מציעות לנו דרכים לא מושלמות לשכן אנשים במלון. F מאפשרת לנו לשכן בתוך המלון את כל האנשים שמחכים בחוץ, כך שלא יהיו התנגשויות. אם כל מה שהיינו רוצים לעשות הוא לארח אנשים, זה היה מספיק טוב בשבילנו. אבל אנחנו רוצים גם לוודא שכל החדרים תפוסים, ואת זה לא מובטח לנו ש-F תצליח להשיג. G לעומת זאת מציעה משהו אחר. לכל חדר במלון היא מתאימה אורח אחד, כך שאין אורח שמותאם לשני חדרים שונים. כלומר, G מציעה לנו שיטה לשכן בכל החדרים במלון אנשים, אבל לרוע המזל לא בהכרח את כל האנשים. ייתכן שחלק יישארו בחוץ. אם תחשבו על זה, זו הסיטואציה שבה סיפורי המלון תמיד התחילו, כשהמלון בתפוסה מלאה ויש בחוץ אנשים שרוצים להיכנס. אז בגישה שלנו, אנחנו נתחיל עם לשכן במלון אנשים בעזרת G, כך שהוא יהיה בתפוסה מלאה. עכשיו, זוכרות מה קרה בסיפור של המלון, כשהיה איש אחד בחוץ? בהתחלה גירשנו את האיש בחדר מספר 1 כדי להכניס לשם את האורח החדש. כך פתרנו את הבעיה של האורח החדש, אבל יצרנו בעיה לאיש שכבר היה קודם בחדר. אז גירשנו את האיש מחדר 2 כדי לפנות לאיש מחדר 1 מקום, ואז גירשנו את האיש מחדר 3 כדי לפנות לאיש מחדר 2 מקום, וכן הלאה. זה היה מין תהליך אינסופי שכזה, שבכל שלב שלו בועטים מישהו מהחדר שלו כדי לשכן בו מישהו שנבעט בשלב הקודם. זה בדיוק גם מה שנעשה עכשיו, רק עם קבוצה של אנשים בכל פעם ולא רק אדם בודד. אני אסמן ב-D0 את קבוצת האנשים שנשארו מחוץ למלון אחרי שמילאנו אותו בעזרת G. עכשיו, אני רוצה לבחור לאנשים ב-D0 חדרים במלון. אני רוצה לעשות את זה בצורה שבה אני לא אכניס בטעות שני אנשים מתוך D0 לאותו חדר, אז אני אשתמש בפונקציה F, שמקבלת אנשים, מחזירה להם חדרים במלון, ומובטח שלא תהיה התנגשות. זה פותר את הבעיה של D0, אבל עכשיו, כל מי שהיו קודם בחדרים שאליהם אנשי D0 נכנסו, הפכו לנטולי חדר. קיבלנו קבוצה חדשה עם בעיה שאקרא לה, בטח ניחשתן, D1. אבל זו לא באמת בעיה. פשוט נפיל את F על אנשי D1 ונמצא בשבילם חדר חדש. זה אומנם יכריח אותי לפנות קבוצה חדשה שאקרא לה D2, אבל אנחנו כבר יודעים שבשלב הבא נטפל בהם. וזהו! זה כל מה שעושים. יש לנו כאן תהליך שנמשך עד אינסוף, וזה לכאורה בעייתי. אבל כמו בסיפור המלון המקורי, אפשר לחשוב על כל העסק כאילו הוא מתבצע בבת אחת בעזרת מערכת הכריזה. נשאר רק להבין איך אני יודע מי נמצא בקבוצות D0, D1, D2 וכן הלאה הללו. וכמובן, לכתוב את הכל פורמלי ומסודר. לגבי D0, היא כוללת בדיוק את האיברים מתוך A שנשארו אחרי שלקחו את כל מי ש-G אמרה לנו לשכן במלון. כלומר, לוקחים את הקבוצה A ומחסרים ממנה את התמונה של G על B. כדי לדעת מי נמצא ב-D1, קודם כל נפיל את F על D0 כדי לדעת באילו חדרים נשכן את אנשי D0, ואז נפיל את G על קבוצת החדרים הזו כדי לדעת מישהו כאן בהם בהתחלה. דבר דומה גם נעשה עם D2 וכן הלאה. אבל יש פה נקודה עדינה קטנה שאני רוצה להתייחס אליה. אם מפעילים את G על חדר, היא אומרת לנו
איזה אורח שוכן בחדר הזה בהתחלה של כל הסיפור. אם אנחנו בקבוצה D500, אולי בינתיים הספקנו להכניס ולהוציא מהחדר הזה המון אורחים אחרים, ובכן, זה לא יכול לקרות. כי בכל פעם שאנחנו מכניסים לחדר אורח חדש, זה כי הפונקציה f אמרה לנו, והיא לא אומרת את אותו חדר פעמיים, כי זה המשמעות של היותה חד-חד ערכית. לכן, מכל חדר יפונה לכל היותר אורח אחד, ולכן הפעלת G על החדר אכן תגיד לנו מי הוא. וכאן סיימנו את האינטואיציה שמאחורי הוכחת המשפט, ואני מקווה שקל יחסית לראות שאכן מדובר על עוד סיפור של המלון של הילברט, שדומה מאוד לסיפור הראשון, הפשוט. בפעם הבאה נכתוב את הכל פורמלית. להתראות בינתיים.